היי, אני אודליה, אני ואחי דיוויד משתתפים בתחרות הבלוגרים של ברילה. אני ואחי גרנו שנים ביחד, וזה אחד המתכונים שמאוד אהבנו להכין לסיום היום. נכין לכם פסטה עם טונה ופטריות, ושיהיה הרבה הצלחה. אנחנו מתגנים כאן שיני שום בשמן זית. יש לנו פטריות שקילפנו ופרסנו, שתי צנצנות של טונה בשמן זית, שתי צנצנות של רוטב עגבניות עם בזיליקום של ברילה כמובן, פסטה בבטה מספר 13 שאנחנו תכף נבשל אותה, צלפים, מלח ים, ונראה לי המרכיב הכי חשוב, שמן זית. אנחנו משתמשים בשמן זית באיכות גבוהה, הוא משפר את המתכון פלאים. בעיקרון מה שאנחנו עושים עכשיו זה נותנים לרוטב להתבשל עם השמן זית, ובעצם לטעמים להתאחד מהשמן זית שתיגענו בו את השום. למחבת עם השמן זית שקלינו בו את השום, וכמובן הוספנו את שתי הקופסאות הטונה. עכשיו אנחנו בעצם רוצים שכמובן הטעמים יתאחדו. הטונה והצלפים, וכמובן שעכשיו מקפיצים את הפטריות עם שמן הזית, ובתראו דיוויד מקפיץ להנאתו. הטונה מתחילה קריספית. אתם יכולים לראות את כל הנוזלים שהפטריות מפרישות ובקרוב יתאדו. הרוטב כבר ציינתי שהטעמים שלו התמזגו. המים רתחו ואנחנו מוסיפים להם מלח. רגע לאחר מכן אנחנו מוסיפים את הפסטה, ברילה כמובן. הפסטה שלנו מוכנה, ובגדול תמיד כדאי שהרוטב יחכה לפסטה ולא ההפך. קודם אנחנו שמים את הרוטב על הפסטה, שמנו את כל הרוטב, מעל אנחנו נשים את הטונה, כל הטונה שלנו מצטרפת לקערה, וכמובן מעל את הפטריות. עכשיו, לאלו מכם ששומרים כשרות, זה בגדול מנה פרווה. זו המנה שלנו, לא צריך לייק, לא צריך כלום, אתם רק צריכים להיכנס ולראות את הסרטון.